מי זה? חאלד מכפר קאסם. מה אתה רוצה? תגידי לו שאח שלי השתחרר 20 שנה בית סוהר ותמיד היה שומע אותו. אני רוצה שיבוא יעשה לנו קצת שמח, אני אשלם לו עכשיו כמה שהוא צריך. מי זה? חאלד מכפר קאסם. אוקיי, איזה משפחה? אבו טיר. לא מכירים. אבו טיר בכפר קאסם? בכפר קאסם יש מוץ. מי שמות שמות? תגידי, תינוק? מה אתה עובר עלייך? זה אני הקבלן, מה יש לכם? אתם לא מזהים אותי? לא. תביא לי את שיקו החמוד בבקשה לטלפון. זה לא טלפון של שיקו, נשמה. אל תסתלבטי עליי. זה לא טלפון של שיקו. של מי הטלפון? שלי? לא, אל תשקרי עליי. אני תמיד הייתי מתקשר אליו מטלפון ציבורי מהכלא, היה מדבר איתי. מה, אתה עובד עליי? אבל זה כבר לא טלפון של המאמי, זה טלפון של אשתו של אלי, של אח שלו. מארגן? כן. אז תביא לי את הטלפון של שיקו חייק. של שיקו. אני לא זוכר, חאלד. אתם רוצים גם לבוא לחפלה? אנחנו עושים את החפלה בתל אביב. אם אתם רוצים, אתם מוזמנים. עכשיו אני רוצה להדליק מנגלים, על האש, הכל אני עושה. אתה עושה את החפלה? עכשיו, עוד שעה. מה השעה עכשיו? 1 ו-2. עכשיו אני מביא לו כמה כסף שהוא רוצה. אבל הוא לא פה בכלל. לא, אני רוצה שישיר לי את השיר הזה. איך קוראים לשיר הזה? שכחתי. טיפה כל פעם אני אתן לך, את עלי סורח כי אני בורח. איפה הבן אדם? איך הוא שר? טיפה כל פעם אני אמזוג לך, את תתמכרי לטעם וזה יגרום לך שתערבי כל פעם מה שתגידי. אני אוהב אותך כמו שאף אחד לא רציתי. אני לא ערבי, אני ערבי ישראלי, ערבי מודרני, ערבי מרוקאי אני. את רוצה אני אדבר איתך במרוקאית? איך שקברו? את אשתו של בושיקו? אני לא מבין. אני אשתו, כן. אז תביא לי אותו לטלפון, נו, תעשי לי טובה. אני מת על הבן אדם הזה כאילו אני לא יודע מה בן אדם. רגע. את צוחקת עליי או על הדיבור שלי? מה הכפרה? מה זה שיקו? מה המצב אח שלי? בסדר נשמה, מי זה? זה חאלד מכפר קאסם, שהייתי מתקשר לך מהבית סוהר, אתה זוכר לך ולמארגן? אני אמרתי לך שאני משתחרר מהכלא עוד מעט, אני אחרי 11 שנה, פה בחוץ חופשי, עם העיניים שלי, ילדים שלי, הכל, אני רוצה תעשה לי שמח, כמה שתרצה אני אביא לך, מה שאתה רוצה. מה שלא שילמתי לעורך דין שלך, תקבל על העורך דין ששילמתי, מה שאתה רוצה. מתי התקשרת? לפני כמה שנים? איזה שנים, לפני 4 חודש דיברתי איתך, רק הכניסו אותי להפרדה, לא היה לי טלפונים, אתה מבין? הבנתי. אז הבאת לי פעם מספר של איך קוראים לו, נו, הבן אדם הזה, המארגן שלך, איך קוראים לו? שכחתי, נו, תזכיר לי את השם. של מי? של אלי? נראה לי יכול להיות. הבנתי. תתן לי איזה שיר בטלפון, תעשה לי איזה משהו. טיפה כל פעם אני אמזוג לך, אל תתמכרי לטעם וזה יגרום לך. בוא'נה, אתה אחד התותחים, אתה רוצה עכשיו לבוא לתל אביב, לתקווה, נעשה פה שמח, או שנלך הביתה נתקפל? איזה שיר אתה רוצה עכשיו? תגיד לי, תזמין. איך קוראים לשיר ההוא, נו, עם הזקן הזה בקליפ, איך קוראים לו? איך קוראים לו? אם שהיית שותה בטלוויזיה, ראיתי את זה. איך קוראים? תגיד, רגע, אם הייתי יודעת איוא עליך, יא חרב תיזק. אבל היית בוכה אפילו שנפגעת ממני בתוך ליבך היית את מבינה, בדקות של געגוע, בדקות של זיכרונות, הייתי מטלפן אלייך ורואה עוד כמה דמעות. בדקות של געגוע, בדקות של זיכרונות, הייתי מצלצל אלייך